טוב, בוא נגיד למה האמת, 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 למה באתי עצבני, ואני עדיין עצבני, ותסלחי לי שאני אפתח אה, את הדברים בעצבים, כי אני לא, לא הייתי מסוגל אפילו לקרוא את העיתונים, את כל העיתונים מרוב העצבים. אני לא מאמין, אני לא מאמין, שאנחנו ביום רביעי בחצות, נלך עוד פעם לבחירות סבב שלישי. אני זוכר, כאילו אך אתמול זה היה, וזה באמת היה אך אתמול, את ההצבעה ההיא בכנסת, אני זוכר איך נצמדתי למרקע, באמת, על זה שפתאום... הסתבר ש... תק, הולכים לבחירות. זה היה יום רביעי, אף אחד לא האמין. זה התחיל באיזה כל מיני גלגולים, ופתאום היו שידורים חיים ארוכים בכנסת. והלכנו לבחירות שניות, ועכשיו אנחנו הולכים לבחירות שלישיות, ואני לא מאמין. אני עכשיו אומר, באמת, אני... חייב לומר, הסיפור הזה של מה שקרה פה ומה שקורה פה עכשיו וחוסר המנהיגות של כולם וחברים זה גם כחול לבן וזה גם הליכוד וזה כנראה יותר כחול לבן שלא מוכנים להתפשר אני מקבל את הפרשנים הפוליטיים שכותבים את זה בכל מקום זה לא הגיוני, לא הגיוני שאנחנו נצא לעוד סיבוב של בחירות ואני מדבר בשם לא, לא משפטן ולא כלום אני, כל מי שאני מדבר איתו ברחוב, כל האנשים, אף אחד לא מאמין שזה קורה שאנחנו נצא לאותו סיבוב ונקבל את אותו דבר. בינתיים ייגזר לנו עוד שיתוק. אז אם לחבר'ה שמה, לרביית הקוקפיט מפה ולליכוד משם ולליברמן מפה ולעמיר פרץ משם, אני לא, לא מנקה אף אחד בסיפור הזה. לא אכפת להם מהבזבוז כספים של הבחירות עצמם, כדי שפחות או יותר נקבל את אותו דבר בדיוק, ואותו ראש ממשלה, נתניהו, יהיה, אם תרצו או לא תרצו, עוד המשך. אני, תרשו לי להזכיר לכם מה קורה כרגע במדינה. המדינה משותקת. עכשיו, השיתוק הזה הוא נורא טוב לחזקים קראתי השבוע רעיון במישהו או בכלכליסט או בגלובס, אני לא זוכר, כשהוא אומר, הנה איזה יופי שהממשלה לא מתפקדת. ברור, כשאתה חזק ועשיר ומחובר וזה, מעולה לך שהממשלה לא מתפקדת. בואו אני אספר לך, אמילי, ולמאזינים, מה קורה במקומות החברתיים, מה קורה לזכאי דיור ציבורי. חוץ מתפקיד אחד שממש מצליח לצמוח במשק בימים אלה, שזה משקיף בוועדת הבחירות, זה בעצם התפקיד היציב ביותר במשק. כן, בסופו של דבר, הם עושים, כן. עבודה מתגמ השבוע פרסמו ב ב על ידי המרכז, מרכז המידע של הכנסת שנשארו 29 דירות רק בירוחם ובדימונה לזכאי משרד השיכון. זה אומר, עכשיו מחכים בסביבות 30 אלף משפחות. אנחנו כבר תקועים שנה בשיתוק. פקידי האוצר לא, לא מוכנים לשחרר כספים, והאמת שלפי ההלכות הנוכחיות הם, הם צודקים, כי אנחנו כאילו בשיתוק. אבל מי, מי חשב שממשלת שממשל, מעבר תהיה לנו פה שנה? אותו דבר קורה לנו בחינוך, אותו דבר אני יכול להגיד לך מהאנשים שאני מטפל בהם עדיין ברווחה. שהם כולם קורסים, אתה שולח אנשים לעובדות סוציאליות והן מתקשרות אליך בחזרה ואומרות לך אין לנו מה לעשות, אין תקציב, אין כלום, אין דברים עכשיו, אנחנו, אני אומר עכשיו ברצינות, בשם אותם עניים מוחלשים, בשם אותם אנשים שזקוקים לשירותים החברתיים של המדינה שזה רוב המדינה לא מוצאת עכשיו את הכתבה הזאת, אבל הייתה באחד המוספים כתבה על ה... תקיעות במערכת הביטחון של, של יסור, היסור שעלה באש, מצי היסורים נזקק להחלפה, ולא מאשרים את התקציב כי אין... אבל את יודעת, במשרד הביטחון, תודה לאל, גם יש איזה סוג גודל של תקציב, וגם mm. יש שר, ויש... ש, ש, יש, כאילו, העסק עוד עובד. הפקידים שם פחות מפוחדים. יש מקומות אחרים של אנשים שלא היו פקידי אוצר לפני 20 שנה, והיום הם בלקסוס וכל מיני כאלה, אלא אנשים שבאמת חיים הרבה פעמים בלית ברירה ממה שהמדינה נותנת, וזה שגוזרים עליהם שיתוק עכשיו גם תמורת מה? תמורת זה, אני מקריא לך עכשיו מתוך, אה, אה, כתב היום יוסי ביילין. זה שהם לא מוכנים להגיע לכל דבר, יוסי ביילין ביתון. כותב בישראל היום. מוכר לך העיתון הזה? אה, הוא אומר ככה, אם גנץ רואה את עצמו כמבוגר אחראי, מול היכלותו של נתניהו לפינה שבה הוא משחרר מעצורים, הוא יכול לאפשר לנתניהו להקים ממשלה למשך תקופה של חודשים אחדים, שבהם בין כה ובין כה הוא עשוי להמשיך כראש ממשלת מעבר עד להקמת ממשלה חדשה, ואז הקיפאון במערכת יופשר. כחול לבן לא תאפר את הבטחתה לציבור שלא לכהן תחת רוב של הממשלה, וכו' וכו', וישראל לא תצטרך לעשות צחוק מעצמה ולצעוק אל מועד ג'. ימל. עכשיו אני אומר, היא לא, היא לא צוחקת, היא בוכה. זה לא יאומן. אז זה, זה קודם כל הערה הראשונה שלי. אני לא מקבל את זה עכשיו, אני יודע שיש כת של שונאי ביבי. שבדיוק כמו הכת של תומכי ביבי הקיצוניים, הם מוכנים שהמדינה תישרף ורק שביבי יישאר, ואלה מוכנים שהמדינה תישרף ורק שביבי ילך. חברים, רובנו לא רוצים את זה. תעשו משהו, ההצעה של השישה חודשים, שבעה חודשים, גם שנה, לא יודע, לא נראה לי היסטרי בשביל לעשות את הסיפור הזה, ובינתיים אלה שלמטה משלמים מחיר יקר. זו הערה ראשונה שלי. כולנו כולנו משלמים מחיר יקר.